שלום עליכם, אנחנו כבר 40 יום עובדים, והנה אנחנו מגיעים ליום הגדול, הקדוש והנורא, יום כיפור. יום כיפור הוא יום עצום, אנחנו בעזרת השם מגיעים ביום כיפור למדרגת מלאכי השרת. כמו שכתוב שלעתיד לבוא, צדיקים אין להם לא אכילה ולא שתייה, יושבים בתרותיהם בראשיהם. בסייעתא הדשמיא, אנחנו ביום כיפורים מגיעים למצב הזה. זהו מצב עצום, זה מצב נפלא. מצב של מלאכי השרת. בסוף היום הקדוש אנחנו אומרים השם האלוקים, מקבלים עלינו הלכות בשמיים בשמע ישראל. כל יום אנחנו מקבלים עלינו הלכות שמיים בדוגרי. אנחנו לא עד הסוף מבינים את מה שאנחנו עושים, אנחנו לא עד הסוף ככה מחוברים להשם הוא אלוקים, לשמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אבל אחרי 24 שעות של תפילה ושל צום, של זעקה, של התעוררות, אנחנו מרגישים כמו מלאכי השרת. הדבר שייך בכל שנה ושנה, אבל השנה נוספה מדרגה. מה המדרגה שנוספה השנה? השנה אנחנו מקיימים את יום הכיפורים בשבת קודש. יש לנו מעלה של ערב יום כיפור, צריך לאכול ולשתות, אבל יש לנו כאן מעלה גם של ערב שבת. יש לנו מעלה של יום כיפור, שבת שבתון, אבל יש לנו כאן מעלה של שבת, של תוספת קדושה. בשבת יש לנו לשון של שביטה. בשבת ויום כיפור יש לנו את השורש של תשוב. אנחנו שובים. אנחנו שובתים על ידי שבת שבתון, אנחנו שובתים מהחומריות. ברגע שאנחנו שובתים מהחומריות, שבת, אנחנו בשינוי אותיות תשוות, אנחנו שווים אל הקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים, מי שתרח בערב שבת יאכל בשבת, מי שתרח בערב יום כיפור, מי שיתאמץ 40 יום, ומי שמתאמץ בערב יום כיפור ועושה עבודה ומכין את עצמו, והיום הזה לא עובר סתם, יש לו סייעתא דשמיא ביום כיפור. הפוסקים מביאים שאדם בערב יום כיפור יש לו מעין מדרגת יום טוב, ולכן יש כאלה שנהגו לשתות יין, ומורי ורבי הרב ליאור כותב בשו"ת דבר חברון שאדם ישתה קצת יין, כי זה ערב יום טוב, או אפשר לומר יותר נכון, ערב יום כיפור זהו יום טוב, זהו יום טוב בפני עצמו. יש לי הכנה ליום הכיפורים. אם אני מכין את עצמי כמו שצריך, בשמחה, באכילה ובשתייה, כמו שבערב שבת אנחנו אומרים, מי שאכל, מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת, כך ביום כיפורים הזה, שעומד לפנינו, אנחנו אומרים את אותה נקודה. מי שטרח בערב יום הכיפורים הזה, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, הוא יאכל ביום כיפור. דהיינו, ביום כיפור הוא יאכל את הפירות. איזה פירות? פירות הקדושה, שביום כיפור אנחנו בעצם שובתים מכל המלאכה, מכל המלאכה שקיימת בעולם, ואנחנו מכינים את עצמנו לדבר הזה. צריך לדעת שעיקר הכנה הוא לנקות את הלב. עיקר הכנה לנקות את הלב, לזכך את הלב, להירגע, לעמוד שליבים מול הקדוש ברוך הוא, מצד אחד, ומצד שני ברעדה. אדם שרוצה לקבל דבר מסוים, הוא צריך הכנה לדבר הזה. ככל שההכנה של האדם לדבר הזה תהיה יותר גדולה, כך הדבר הזה יהיה יותר גדול. מובא בספרים הקדושים, שבת ויום כיפורים יש בהם קדושה גדולה מאוד. שניהם מחברים אותנו לקדוש ברוך הוא כאחד. אנחנו נהפכים לדבר אחד, למקראי קודש ושבת שבתון. אדם, כמו שהזכרנו מקודם,
צריך לבוא לידי הכנה. הוא צריך להפעיל את הצד המדמה שלו. ובצד המדמה, האדם צריך לדעת שביום הכיפורים הוא כמו כהן גדול שנכנס לקודש הקודשים. כן, ביום כיפור כל יהודי נכנס לקודש הקודשים. כל יהודי שובט מהדברים הגשמיים שלו, הוא מרגיש קדושה, הוא מרגיש שחרור, אין לו שום עול. הוא גם לא צריך להיות אדם שאוכל, אפילו אין לו זמן ללמוד תורה, לא לרוץ לשיעורי תורה, הוא פשוט מתרכז עם עצמו, ועולה מדרגה אחת נוספת. והשנה שזה חל ביום כיפור, חל בשבת, יש לנו מדרגה נפלאה. לא רק זה, במוצאי שבת אנחנו לא צריכים לחפש נר ששבת. אנחנו לוקחים נר רגיל, כי ביום כיפור הזה, במוצאי שבת הזה, יש לנו את מעלת יום כיפור ואת מעלת מוצאי שבת. יש לנו מעלה נפלאה. אנחנו גם מוצאי שבת הזה, אנחנו צריכים לחגוג מלאה ומלכה. צריכים ללוות את המלכה, ללוות את הקדושה. אז במוצאי שבת הזה, יש לנו מצווה להוציא את הסוכה. יש לנו מצווה לאכול מלאה ומלכה. אנחנו במצב הזה מתרוממים. אנחנו עולים מדרגה, הולכים מחיל אל חיל, ממדרגה למדרגה, ואנחנו מביאים את עצמנו למדרגה הנפלאה הזאת של הזדקחות, ומההזדקחות למעלה יותר נפלאה של עשיית מצוות בשמחה ובטוב לבב. שהקדוש ברוך הוא יעזור שנחתם ונחתם לאלתר ולחיים טובים בספרם של צדיקים גמורים, שתהיה שנה טובה, שפע גדול ברוחניות ובגשמיות, שנזכה לחנך את ילדינו על ברכי התורה והשמחה, שיהיה פרנסה ושפע לכולם, שנזכה לראות בנים ובני בנים עוסקים בתורה ובמצוות מתוך נחת ושפע והחווה, בעזרת השם שיש שידוכים לכל מי שצריך בקרוב, בעזרת השם שאישה כל אנשים תפגנה ושאת תשמיע, אישה לא תפרי לי פרי בטנה, שיש שפע גדול, עם ישראל בעזרת השם יעלה מעלה מעלה, שיהיה שנה טובה לכולם. שיטת הסימנים, השיטה שתהפוך את הלימוד שלך לבלתי נשכח. מופץ חינם, להזמנות ותרומות תתקשרו עכשיו 052-5994-724.